ובין כל היוזמות האזרחיות גם עשרות התארגנויות של חרדים שרק רוצים לקחת חלק במאמץ המלחמתי. מלך זילברשלג פגש אותם, התחקיר הוא של דניאל גוטמן, הנה. טוב, חבר'ה, תקשיבו דקה. יש פה את הדפים, את הריכוזים של הבסיסים. יש אצל סטרוליק, תרצה, נווה צוף, כרם רעים, זה היום. רמת הגולן, מצב 17, דרום, גבולות, אתה עושה מצפה רמון, אתה עושה שדה תימן, אתה עושה פה 100 חיילים, פה 80 חיילים, פה 100 חיילים. בין הסוכה שעדיין עומדת לסופר הנתנייתי פועל השבוע שטח כינוס מסוג שלא היינו מורגלים לראות. פנסי ראש, מתנים ניידים, תחתונים. פנסי ראש אין לך, מתי נייד אנחנו נביא קצת. בוקסטרים יש לך פה מלא. צעירים חרדים בתדריך לפני יציאה לבסיסי צה"ל ברחבי הארץ. אני רוצה לעלות על מדים, ואז אני אומר, אני לא יכול ללכת לשטח, אני לא אתרום משהו, אז תן לי לתרום משהו שאני יכול בסוף לעזור למלחמה הזאת. חזקי לא לבד. כמה חיילים אתם בבסיס? 200. אתה יודע למקד אותי מה אתם צריכים? אני יכול לקחת 1,000 ציציות לקשירה מבני ברק למודיעין ציציות צבאיות. בשבוע האחרון נחשפנו לעשרות יוזמות פרטיות של צעירים חרדים שרק רוצים לתרום למאמץ המלחמתי. בואו, תכתבו מכתבים לחיילים. עוד תכתבו עוד. לחיילים האהובים, כל הכבוד, אוהבים אתכם. אחרי שנה בה שמענו דיבורים על התפלגות למדינת ישראל ויהודה, הצעירים האלה מצאו דרך להזכיר שבכל זאת, בטח בזמן חירום, הם חלק מהחברה הישראלית. אתה רואה את החיילים שם שמקבלים אותנו, פשוט דמעות, ובמיוחד שהם רואים, אתה יודע, חבר'ה חרדים עם חולצה לבנה שפתאום מגיעים עם עגלה ופורקים אותה, ההתרגשות שם מטורפת וזה מחזק אותנו להמשיך עוד ולהמשיך בחלוקה, ואנחנו מרגישים פשוט כיף להיות חלק מהדבר הזה. בית הכנסת וורקה בירושלים עבר הסבה. בין הניגונים אלפי כריכים יוצאים מכאן למילואימניקים בכל הארץ. תחזרו בשלום הביתה, תשמרו עלינו, אוהבים אתכם, אנחנו איתכם פה. תביא לי מגשים לחלק את העוגות שיהיה יפה. שיהיה מסודר? אנחנו במילואים. כולנו במילואים. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו אשריך. בלקציות, זהו, האוטו מאומס. חבר'ה, לעלות את המורל, להתעוררי. איפה המתנים? לא שמע איתנו כאן. ונהנו. עוד הסביחות, קחו פנסים, שיהיה לכם. מאיפה אתם? אנחנו מבני ברק במקור. תראו חברים, אנחנו מחרדים למען לוחמים. תודה רבה. אנחנו בשבילכם ומאחוריכם. אכלת על... עוד יותר טוב. אנחנו למען כל הלוחמים, גם החרדים וגם הלוחמים. בדיוק. זה החל כיוזמה עממית וזה צובר תאוצה. צה"ל החל בקליטת חרדים מבקשי גיוס, ובימים האחרונים גם רבנים ואדמו"רים קוראים לסייע לחיילים ולמשפחות. כולנו כבר מבינים שיחד אנחנו נלחמים פה על הבית. כמה זמן זה קורה? זמן אחרון, פעם בכמה שעות. למי שיש פנס? אני יכול להעביר קוטש אותו. מי דיווח בצמרים? וואו. שמגם? וואו. אפשר לצאת? וואי. נצח. מרגיש את זה בסדר, זה... מה? לך קראנו בלילות ועוד נצעק ברחובות, רחם עלינו אבא הושיענו.
כל כך הרבה רוח טובה יש עכשיו בארץ, מחממת